הבאים לעוד סרטון שלי. היום אני נכנסתי לסרטונים מצחיקים ביוטיוב ואני רוצה לבדוק את עצמי, כי אמרתי לעצמי שבסרטון הזה אני בכלל לא עומדת לצחוק. אז בואו נבדוק את עצמי. אז אני מתחילה. אני אלחץ על פליי. אוקיי, זה לא כזה מצחיק, זה אאוצ'י. זה היה בובה. אוי, אוי, זה לא. אוקיי, עצרתי לשנייה. מה זה היה הדבר הזה? בואו נריץ שנייה לאחור. אוקיי. זה היה... אוקיי, זה היה בובה. הייתי בטוחה שזה בן אדם. טוב, אני עכשיו אמשיך את זה. אחרי ששעה הצלחתי. אוי. אוי. סכן. אוקיי. אאוץ'. מה? אומייגאד. אוי, כי זה לא... רגע, זה כבר צחקתי 3 פעמים. מה, הוא לא רואה את זה? איי. עדיין לא הבנתי למה הוא שם את הרמפה הזאת. מה זה? איי. מסכן. פיי. אוקיי. זה בן אדם? זה גורילה או בן אדם? או שזה בן אדם שהתחפש לגורילה? אני לא יודעת אם אתם רואים את זה, אבל זה קצת מלחיץ אותי. אז בואו נמשיך. אחרי שנלחמתי זה המשיך. אוקיי, זה היה מגניב אחרי שהוא נתקע. זה לא אש, אבל לא משנה. מה לעזאזל? סליחה על המילה. מה זה הפרצוף הזה? אוקיי, אני בשוק. מה? כרגע צחקתי 3 פעמים. אוי, הוא עצוב. נדיר. Make your dreams come true. Just do it.
you with them. Tasted. מה? זה פרה? I really like to honor the people who have הרבה פעמים צחק. מסכן. אוי, מסכנה. Sorry, did we go too fast? אוי, מסכן, אחלה דג. מה לעזאזל? עוד פעם, סליחה. די, אני לא מבינה את הקטע הזה שהם נופלים וצוחקים. אוקיי, אני עצרתי שנייה. למדתי מזה לקח בחיים שעושים את הפנינייתה הזאתי, אז אף פעם לא לעמוד ליד מי שעושה את זה שהוא עם עיניים עצומות. אז בואו נמשיך. אוקיי, אז זהו זה להיום, זה פשוט היה סרטון יותר מדי ארוך, אז החלטתי לעצור אותו באמצע. אני אולי אעשה לכם חלק שני של זה. אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון הזה, אני מאוד נהניתי. צחקתי רק 3 פעמים, אז כאילו אין לי ממש בעיה עם זה, אז ביי לכם. וכמובן שכחתי להגיד, היום סוף חג פסח, אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהחג הזה ומהחופש ממש ארוך שנתנו מהבית ספר ומהעבודה חלקם. אז ביי לכם.